בלב הגליל העליון שבמדרונות המערביים של הר מירון פורסים 180 דונם של כרמי ענבים שהם רק התחלת התהליך שבסופו נרים כוס יין. אז איך הכל מתחיל? מתי בוצרים את הענבים? ומה עוד חשוב לדעת על עקבי בוטיק? מיד. שלום יוסף. שלום. נעים מאוד. איזה מקום יפהפה, איזה נוף. תגיד לי, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים כרגע למרגלות הר מירון. כן. בשטחים של מושב ספסופה. בעיקרון אנחנו נמצאים פה בכרם שהוא של משפחת סיידה. אז בוא נכיר את הכרם. יש לך אהבה גדולה לענבים? של אחרי אשתי את הדבר השני. רציתי להראות לך את הבסיס של הכרם שלי, את העץ מודל שממנו התחלנו את הכל. טוב, אז לאיפה הולכים עכשיו? ליצור. תראי לי כל אשכול כאן, אני חייב לראות את זה לפחות, לפחות, בין 4-5 פעמים בשבוע. כן. זה נראה קצת מוגזם, אבל האמיני לי, זה אמת. אנחנו יוצאים כרגע לפצור בחלקת שירז, שהיא מוכנה, מאוזנת, הטעמים ממש מושלמים, צבע מלא, מוחלט. משתדלים להחזיק את האשכול ביד, את מלוא האשכול, ועד מגיעים לצוואר שלו וחותכים. אז מה בעצם הגורמים שמשפיעים על האיכות של היין? מה שאנחנו רואים פה כרגע, שלוש סוגי הקרקעות, הגובה, אחוזי השיפוע, והחורף, הקר פה, נותן לנו את היתרון שבהצלחה של הענבים האלה. תגיד, יש איזשהו סוד בהפקת יין ככה שעובר מדור לדור ובא לך לשתף אותי? לא, עדיין מוקדם מדי, אני שומע את זה לעצמי. בסדר גמור, אז אני אלך לפגוש את הבן שלך, אולי נשאם אותי פה יותר הצלחה. הוא הרבה יותר מעניין. כן? שלום גידי. חייתה עבודה. היה ממש ממש כיף, ועד כה רק בצרתי ובצרתי ענבים. יפה מאוד. ואני אשמח אם תספר לי איך הענבים האלה מתגלגלים עד ליין בכוס. למעשה, הענבים עוברים הפרדה למגרגרים לשדרות, לאחר מכן יש מייחה של הענב, השריה של הענבים ל-24 שעות בקירור, לאחר מכן מוסיפים שמרים, וחומר משמר, והענבים מתחילים תסיסה. לאחר התסיסה הזאת, היין נכנס לאישון בחביות עץ. לאחר אישון של מספר חודשים, או שנה פלוס, תלוי ביינות, היין בעצם עובר איזשהו סינון ובקבוק. אז אנחנו התעסקנו עם השירז. איזה עוד זנים מגדלים פה באזור? יש פה באזור מגדלים קברני סוביניון, קברני פרנק, שירז, כמו שאת אומרת, סן ג'ובזה, ברברה, גבורץ טרמינר, שרדונה, קצת פינו נואר. אז איזה יינות מייצרים הזנים האלה? בלנד הראשון זה בלנד של קברני סוביניון, שירז וקברני פרנק. יין צייר יחסית, חצי שנה בחביות עץ. חיכיתי שנגיע לשלב הזה. תסתכלי על הצבע שלו, כמה שהוא סגול ועמוק. בעצם זה הגוון שמגיע מהקליפות שדיברנו עליהן, הענבים פה באזור מאוד מאוד איכותיים ובעצם נותנים לנו צבעים מאוד מאוד חזקים. היין הבא, יין מאוד מאוד מיוחד, זה כבר יין שמתאים לאישון ארוך, בלנד של קברני סוביניון, שירז ומרלו, יין שהתיישן כשנתיים בחביות עץ אלון. ומה בנוגע ליינות הלבנים? בעצם תהליך עשיית היין הלבן הוא שונה לגמרי מעשיית היין האדום. בעשיית היין הלבן לוקחים רק את המיץ ומציסים אותו. תהליך הסורלי שקורה ביין הלבן בדרך כלל נעשה בכל העולם על ידי הכנסה של מקל לתוך החבית והרמה של המשקעים. אוקיי. Okay. בעצם על ידי החבית המיוחדת הזאת יושבת על ציר שמסתובב, ובעצם המשקעים יורדים בצניחה איטית דרך הנוזל. גבורץ טרמינר נעשה במחל, בדרך כלל לא מכניסים אותו לחבית, מציסים אותו במחל נרוסטה, ובעצם מוציאים אותו מאוד פרשי, מאוד רענן. בתקופה האחרונה אני שומעת על התפתחות ניכרת בעקבי בוטיק. מה בעצם מבדיל ביניהם לבין יקבים אחרים? זה מתחיל בייצור של 20, 30, 100 בקבוקים לחברים, למשפחה, מקבלים פידבקים טובים, ועקב בוטיק היום, דעתי,
הוא עד משהו כמו 50-60 אלף בקבוקים. מה שמיוחד בהם גם זה שתמיד יש משהו נלווה אליהם. אם זה מסעדה, אם זה איזושהי חנות מחירה של חפצי אומנות, אם זה צימרים שמתחברים עם היקב ועם הקרמים ביחד, בעצם כפרויקט אחד. אנשים באים להתארח, שותים יין, מטיילים בכרם, ובעצם חווים חוויה שהיום לא צריך לנסוע לחול או לאיטליה או לצרפת כדי לחוות אותה. אכפת לך לתת לי תאוש שהבאת לי לפני זה? כן, אין בעיה. שתהיה נורא טעים. יין זה תמיד מנצח בסוף. טוב, לחיים טובים.